יוצאים לדרך. משה סעדה חשף השבוע, אמנם דברים לא חדשים, אבל פעם ראשונה בקולו, אנחנו ראינו אותו, זה לא היה נעים. בוקר טוב חיים רמון, ואני אומר את זה בלשון המעטה, כמובן. כן, ואני תמיד מדגיש, הוא אומר, עבריינים, הוא אמר, עבריינים בשירות החוק, הוא התכוון לראשי מערכת אכיפת החוק. בוקר טוב אלי, בוקר טוב למאזינים, שבת שלום, וכן, זה היה שבוע של הפרקליטות, לא רק בפרשת משה סעדה. כל מה שקורה במשפט החוזר של זדורוב, ומה שעוד יותר חמור, מה שקורה בכל פרשת סרסור אסירות, שהפרקליטות סגרה את התיק ועכשיו היא נאלצת לפתוח אותו, וכל הקרדיט מגיע לעיתונאי שבעקשנות טיפל בעניין, לירן לוי, והשיא זה משה סעדה. אתה יודע, אלי, אתה בטח יודע שמשה סעדה כתב את כל הדברים האלה בפנייה לבגץ. נכון. כלומר, מה הוא נזכר עכשיו, כל מגונני הפרקליטות נזכרים, ולמה הוא, והוא ממורמר וכדומה? הוא כבר נמד לי לפני 3 שנים, כאשר הוא ביקש לפסול את מנדלבליט בוועדת האיתור, שעמדה לקבוע את פרקליט המדינה הבא, והוא הגיש מועמדות. הוא פנה לבגז וביקש שיפסלו אותו. למה? מכל הטעמים שהוא דיבר עם עמי סגל. אבל העובדה הכי פשוטה, שכל כתב עיתונאי צריך לבוא ולהגיד, הטיעון למה עכשיו לא צריך להיות קיים. וכמובן שבגז יפנף אותו, כי הוא מגן על יקיריו. אבל בוא ניגש לגופו של עניין בפרשה, שהיא באמת, אין מילים להגיד, אבל יש מילים. זה אותו דבר שמלווה את המערכת של הפרקליטות במשך שנים רבות. וכמובן, זה אנשים מעל החוק. תראה, יש שתי פרשות שמשה סעדה מדבר עליהן, שהוא קובע דברים נחרצים. אחת זה הפרשה של, נו, ברח לי השם, של האזרח הערבי שקבע השייח שהוא מחבל, והיה אירוע דריסה והתברר שלא היה ולא נברא. אבל מה הוא אומר? הוא אומר שזה כמו פרשת 300. קו 300, תיתו, תיאמו, חיפו, גרמו לשוטרים לשקר, ואת כל זה הוא אומר. עכשיו, זה דבר נורא. והדבר השני, שהוא בא ואומר, שגם הוא ניתן לטיפול, הוא בא ואומר, פרשה ידועה שטופלה על ידי דוד רוזן, השופט דוד רוזן, הממונה לשעבר על תלונות נגד הפרקליטות, והוא בא ואומר דבר פשוט, ידוע, נכתב בדוח. פנה אלינו קצין משטרה, אמר שבחקירות נתניהו נעשו עבירות פליליות, והוא מבקש לדווח למחש. תרגיל החקירה שניר חפץ. לא רק, דרך אגב. אני יודע שזה לא רק, אבל נניח שזה היה רק. והוא כמובן מבקש לשמור על חיסיון. דבר שהוא לא בקשה חריגה. כך מקבלים מקורות, כך נולד מודיעין, והם פונים, שלושה פונים, דובי שרצר ומשה סעדה, למי שעומדת בראש מחש, ממונה על ידי שי ניצן, שמטרת מינויה היה להביא לחיסול מחש, והיא מסרבת, דורשת שהוא יתייצב בשמו.
הולכים מתלוננים אצל דוד רוזן. ודוד רוזן פונה, והיא אומרת, ומשקרת במצח נחושה, שלא פנו אליה, לא דיברו איתה. היא לא שמעה על זה, היא לא יודעת מה פתאום. ואז דוד רוזן פונה ומבקש שכולם ילכו למכונת אמת, לפוליגרף. כמובן שמשה סעדה וחברה מסכימים, היא מסרבת. עד היום היא מסרבת. וכותב, כותב דוד רוזן שעננה כבדה רובצת על הפרקליטות בנושא הזה. והעננה הזאת לא הוסעה בי, כן, היא הוסעה. חברה של של ראש מחש, עורכת הדין, פרקליטה לשעבר, בלי שסיימת, סוגרת את התיק בלי שהיא קוראת לבדיקה וחקירה את משה סעדה וחבריו. באמת, הרי בכל מדינה, גם לא מתוקנת, למה להעליב מדינות לא מתוקנות? הרי משה סעדה היה מתבקש לאחר כבוד להתייצב בלהב 433 למחרת הרעיונות שלו עם עמית סגל, ולבקש ממנו לחזור על דבריו הפעם בצורה מחייבת, ולהזהיר אותו שאם הוא משקר הוא יישב בצוהר, ואם הוא חוזר על כל הדברים האלה כפי שהוא תאר, ואני מניח שחוזר עליהם, הוא כתב אותם גם בבגץ. ובאותו יום מזמינים את רוני אלשיך ואת שי ניצן לחקירה בעזרה על שיבוש הליכי משפט והתנהגות באמת עבריינית. זה פשוט לא יומן, אז ברור לך שזה לא יקרה. לא. עכשיו, יש התייצבות להגנה על המעשים העבריינים, והשוב, למה? מן הטעם הפשוט. שמותר לפרקליטות לעשות הכל אם זה עלול, אם זה פוגע בנתניהו, וצריך להגן עליה כי היא פועלת נגד נתניהו, והכל זה רק ביבי, כן, רק לא ביבי, ולא חשוב שדמוקרטיה בישראל תלך לזזל ושלטון החוק ילך לזזל. פשוט לא יאומן. ואני אומר, מה זה חשוב, ביבי לא ביבי, לא, מה מעניין ביבים? רוצים לחיות במדינה שבה יכולה, שיכולים לקרות כאלה דברים, ויש עדויות מהסוג הזה, חד משמעיות, שלא נפתחת חקירה, שלא נפתחת חקירה בעניין? אני אומר את זה לכולם. הרי היום זה נוגע לביבי, דרך אגב, אני לא יודע כמה זה נוגע לביבי, איך זה נוגע לביבי. דרך אגב, מי שעשה את הקישור לביבי זה שי ניצן, שאמר שאסור לשמח את אויבי השלטון החוק, ודי לחכימא ברמיזא. כלומר, מותר לעבור על החוק, מותר לרמוס ברגל גסה את החוק, מותר לרמוס ברגל גסה זכויות של נאשמים, ובלבד שהיד העליון, איך אמר מני מזוז, שעוד היה שייך למחנה הזה, מזמן, שסימון המטרות וגיוס העמדות לא ייפגע. וסימנו מטרה ונלך עליה עד הסוף, ובדרך מותר לעשות הכל, ולרמוס הכל. ואני לא מבין איך לא נערכת חקירה, איך לא מוגשת תלונה במשטרה כנגד האנשים האלה, ובסוף זה יקרה לכולם. ואני שוב חוזר ואומר שהבעיה המרכזית היא שהמערכת הפוליטית חלשה ורופסת, ובעשר שנות נתניהו לא נעשה דבר, ואני חושש מאוד שגם אם נתניהו ינצח בבחירות, כן, הוא לא יעשה דבר וחצי דבר על מה, ומה שהוא הגן בעשר השנים האחרונות, ומה שהוא אחראי למינויים זויים, למינויים שהם היו ברורים שהם עלולים להתגלות כמינויים של עשייה בחיזוק כל מה שרע בפרקליטות. וזה לא, זה אנשים
הילה גרסל מה אמרה, אבל למה לא כך? מה אמר מנדלבליט לפני שאמונה? הלך לבגץ ואמר שתופרים תיקים, ואיך מתנהלים וכדומה. וכל הדברים האלה, הם, זה כמעט מייאש לראות אנשים שהשנאה לביבי וההתייחסות לביבי העבירה אותם על דעתם, גם התקשורתית, גם הפוליטית, מותר להיות נגד ביבי. אני חולק עליו, איך אני אומר, כתבתי ספר שמתוכו, אני חושב שזה 300 עמודים ויכוחים נוקבים עם, עם ביבי, ושני עמודים שהם חיוביים כלפי ביבי, אז בגלל ששני העמודים האלה, אז אתה הופך להיות ביביסט. כל הדברים הללו הם בחייה, באמת בחייה לדורות. כמי שהגן על הפרקליטות כאשר היא פועלת כמו שהיא פועלת עכשיו, ויוצאת נגד משה סעדה ומספרת, הוא בא מפוזיציה. אני לא מכיר מישהו מהתוקפים שלו שאין לו פוזיציה. ומה זה פוזיציה? מה זה חשוב מה הפוזיציה שלך? מה זה חשוב מה המניעים שלך? מאמינים של עד מדינה יותר טובים? תאר לך שמשה סעדה היה בא והיה לו חומר נגד נתניהו והיה רוצה להפוך לעד מדינה נגד נתניהו. הרי היו מרוממים משפחים אותו כמה שנתק... עד לב השמיים. חשוב אם מה שהוא אומר נכון או לא נכון. וכדי לברר את זה, השמות חריפות מאוד כנגד סמרת מערכת אכיפת החוק בעבר ובהווה, תחקרו, תבדקו. אני גם לא מתפלא. אני מניח שאם היו אומרים דברים מהסוג הזה שאתה מתנהג באופן עברייני, והיו מביאים מוכחות לכך שאתה מתנהג באופן עברייני, לכאורה, אתה היית תובע דיבה. אל תעצור את נשמתך, לא רוני אלשיך ולא שי ניצן נתבעו דיבה את משה סעדה. הרי זה מתבקש. על השמות פחות חמורות מכך טובים דיבה. אבל כאשר לברור לכולנו, ברור לכולנו, שמה שאומר משה סעדה הם דברים שהם נכונים והם ידועים. ודרך אגב, עד היום לא תואר שמו של האזרח הערבי שרוני אלשיך קבע שהוא טרוריסט. עד היום, אפילו שי ניצן עד היום האחרון בתפקיד לא תיאר אותו, כי אסור לפגוע ברוני אלשיך, כי רוני אלשיך זה הזרוע ארוכה לפגוע בביבי, ודי לחכימה ברמיזה. אבל אני חולק עליך בדבר אחד, אני חושב שנוצרה סיטואציה אחרי כל כך הרבה שנים שהצטברו פה כל כך הרבה עדויות שמכשירות את הקרקע לפעולה, אם הימין יעלה לשלטון. אני חושב שכן. אתה אני יודע שאתה פסמיסט בעניין הזה. אני טוען. חיים, אתה נער היית כבר אם זקנת, כן? גם אני, אבל כן. פחות ממך. אתה היית במצב כזה שזה בקונצנזוס, בשיח הציבורי לפחות. קודם כל זה לא בקונצנזוס, כי כל שכן. מי שנגד ביבי הוא משה סעדה, הוא פסול בעיניו. כל אירוע שהוא יכול להועיל לביבי במהלך המשפט, תוקפים אותו בצורה חסרת של שלוחת רסן, והפרקליטות מצופפת שורות נגדו, ואתה עוקב אחרי המשפט ואתה רואה במו עיניך את ההצטופפות. אז אני לא יודע כמה זה קונצנזוס בעניין הזה. נכון שזה הרבה יותר מה שהיה בעבר, אבל הרבה יותר, אבל נכון, אבל מי שצריך להחליט זה מי שיבחר. וברור לך שאם נניח לא יקרה, היום לא נדבר פוליטיקה, אז נניח שגנץ או לפיד יהיו ראשי ממשלה, אבל ברור לך שלא יקרה. זה ברור, שאלה, ברור לי, כן. מה? ברור לך. כן. אז הדבר השני, זאת אומרת, אם נתניהו יבחר, ואני מודיע לך שאם נתניהו יבחר, הוא יעשה הכל על מנת להרחיב את הממשלה עם גורמים שהוא מהסוג של מה שהיה עם כחלון. נגיד, שמע, כחלון לא נתן, ציפי לבני לא נתנה, וזה יהיה התירוץ שלו, וזה מה שהוא ינסה לעשות.
הוא, אני כמעט משוכנע בכך, ואני מאוד, ואני פסימי לגבי האפשרות שנתניהו, שלא עשה דבר, להפך, חיזק אותם 10 שנים, הוא זה שעשה את המהפך, והלוואי ועד בזה. אני חושב הפוך, אבל אתה יודע, אנחנו נחכה למציאות. הסטטיסטיקה לטובתי, אבל אני מכיר, אבל כל אחד, אבל אין מי שלא טועה, אז זה שלא טעיתי בעבר לא אומר שאני לא אטעה בעתיד. אתה יודע למה אני אופטימי? כי אני אומר שוב, אני לפני 5 שנים שהתחלתי, וגם לפני, גם 10 שנים כתבתי על הדיקטטורה המשפטית, אבל שהתחלתי לטפל בתיקי נתניהו, זה לא היה, אני אומר שהשיח הציבורי, בעיקר הזעם הציבורי, הכעס הציבורי, נכון שיש את החלוקה הזאת, כן ביבי, לא ביבי, אבל אני חש שגם במחנה, נגיד, לא השמאל הקיצוני, מחנה המרכז, מבינים שיש בעיה עם הפרקליטות. מבינים. ברור שיש בעיה. אני אגיד לך מה אומרים. כן. חיים, כל מה שאתה אומר אתה צודק, וכל הדוגמאות שלי אתה צודק, אחרי ביבי. קודם כל, תן לנו לגמור את ביבי, ואם אנחנו משתמשים במערכת המשפטית לגמור אותו, זה בסדר, כי הוא הם אומרים, הוא סכנה לקיומה של מדינת ישראל, ולכן כל האמצעים קשרים. ואל תבלבל אותנו עם עובדות כרגע, כרגע יש מלחמה על עתידה שאני מצטט אותם, לא מסכים איתם, וביבי הוא האיום מרכזי. ויש לנו רפויות, אחרי שהאיום המרכזי הזה יוסר, אז אנחנו, יהיה לנו קשב למה שאתה אומר, ונעשה את כל מה שצריך לעשות, כי כולם אומרים צריך לעשות רפורמות מרחיקות לכת במערכת המשפט. על זה אין קונצנזוס, לפחות יש הסכמה רחבה מאוד. אבל היא תבוא לביטוי רק אחרי נתניהו, מבחינתם. כן. ומכיוון שנתניהו, אני, מה לעשות? אני לא חושד בקשרים בעניין הזה. 10 שנים נתניהו מנע בגופו כל שינוי במערכת המשפט. כל שינוי. מנע, פעל, הגן. המנטור שלו היה אהרון ברק, אני יכול לתת לך תוכנית שלמה עם דוגמאות מכאן ועד החדשה. ולכן אני סקפטי, אבל הלוואי ואני איתה. כן. ואת מה שצריך לעשות, ואת הרפורמה שצריך לעשות, צריך בהחלט לעשות. אני רוצה אבל להגיד מילה אחת. כן, רק לסיום, כן. באמת לסיום. אני חושב שהפרקליטות שתלה חפרפרות בתוך הליכוד, והם פועלים לחיזוקה. כי כל הביטויים האלה, להעמיד לקיר ולהחליף, כל הביטויים האלה הם רק מחזקים את הפרקליטות, וברגע שהם נאמרים, אז צריך להגן על הפרקליטות ולהתייצב כחומה בצורה נגד מי שרוצה להוציא אותה. וואו, עד כזה כך? זה מה שאתה חושב? כן. גם אדם כמוני, שאתה מבין כמה ביקורת יש לי וכמה רפורמות אני חושב שצריך לעשות, אני לא יכול להישאר אדיש לבוא שאנשים באים ומתבטאים בצורה הזאת, והדבר הזה רק עוזר לפרקליטות. מעניין. חיים רמון, תודה רבה ושבת שלום. תודה רבה ושבת שלום. משפט